בלילה במיטה מבקשת להיות אחרת, להיות שונה, להיות יותר מגניבה ופחות חנונית, פחות היא, ובעיקר להיות כמו כל האחרים, להיות כמו שהם רוצים, רק שיפסיקו לצחוק, רק שיסכימו לשתף גם אותה בבדיחה, ובלילה זולגות דמעות, מאותן עיניים שהיא כה שונאת, והיא שונאת את עצמה וגם אותם, מכיוון שהם גרמו לה לשנוא את עצמה.